פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם פרשת בת זו פרשת בעלותך. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל ולרפואת אבנר חיים בן אבישי, ולהבדיל לעילוי נשמת שוקרי בן משלה, דייגו גבריאל בן אבנר השם ייקום דמו, ורבי קלונמוס קלמן בן שבתאי זיכרונו לברכה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת בעלותך שנת תשפ"ד. הפרשה פותחת בעניין המנורה. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה, כאשר ציווה השם את משה, וזה מעשה המנורה, מקשה זהב, עד ירחה, עד פרחה, מקשה היא, כמראה אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. בראש ובראשונה צריך לעמוד על נקודה אחת שרבותינו עומדים עליה. מה פירוש הדבר, ויעש כן אהרון? אומר רש"י להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. אהרון עשה בדיוק, לא שינה, והרבה פירושים מה היה הווה אמינא שאהרון ישנה. אבל ראיתי בכמה וכמה ספרים שהמילה ויעש כן אהרון מלמד על השלמת מעשה בראשית. כידוע לכולם שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האור, אומרת הגמרא במסכת חגיגה, הוא גנז את האור שהוא ברא אותו בששת ימי בראשית, לפי שראה את דור המבול בכל הדורות הקשים שאמורים לבוא, לקח הקדוש ברוך הוא את האור וגנז אותו. כותב הרמב"ן, לכן המילה שמופיעה בתורה בכל מעשה בראשית, בכל פריט ופריט שהקדוש ברוך הוא עשה, כתוב ויהי כן, הקדוש ברוך הוא ברא, וכך היה. אומר הרמב"ן, הדבר היחידי שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם ולא כתוב ויהי כן, זה האור. באור לא כתוב ויהי כן. למה לא כתוב ויהי כן? בגלל שהקדוש ברוך הוא גנז את האור ההוא. הוא גנז את האור, למה הוא ראה מה עתיד להיות בדורות הבאים, אז הוא גנן את האור. איפה הוא שם את האור? אז חז"ל אומרים שהוא גנז אותו. יש אומרים שהוא גנזם לצדיקים לעתיד לבוא, ויש אומרים, כך מופיע בספר דגל מחנה אפרים, שהוא גנז אותו לצדיקים, ולכן הצדיקים רואים את האור מסוף העולם ועד סופו, רואים את זה דרך התורה. אתה שואל צדיק מה לעשות, הוא רואה דברים 50 שנה, 100 שנה קדימה. מאיפה הוא רואה את זה? דרך המאור שבתורה, האור שבתורה, דרכם הוא רואה את זה. אז הקדוש ברוך הוא את האור הזה שהיה אפשר לראות בו מסוף העולם ועד סופו, הוא גנז אותו בתורה הקדושה. לכן מופיע כאן בפרשה שלנו, ויעש כן אהרון, זה השלמה למה שלא כתוב בבריאת העולם, ויהי כן. היות בבריאת העולם בשעת בריאת האור לא כתוב ויהי כן, אז דווקא כאן בבריאת המנורה, שמשה אהרון הדליק את המנורה בפעם הראשונה, כאן כתוב ויעש כן, זה השלמה למה שקרה בששת ימי בראשית. כך אומרים כמה וכמה מפרשים. הייתי רוצה לעמוד על שאלה שרבים מהמפרשים עומדים עליה בפרשה שלנו, וקצת לנסות להבין את המסתתר מאחוריה. הנושא המנורה חוזרת התורה עליו ארבע פעמים. אמנם במדרש בויהי קורא בפרשה ל"א אומרים חז"ל שלוש פעמים, חז"ל דורשים את הפסוק צרופה אמרתך מאוד, אומרים חז"ל צרופה אמרתך מאוד, חז"ל כמו הצורף הזה שרוצה לזכך את הזהב, זורק אותו לכור פעם אחת ומוציא, זורק לכור פעם אחת ומוציא, זורק לכור פעם אחת ומוציא, אז הוא מצרף אותו צרופה אמרתך מאוד. גם הקדוש ברוך הוא מצרף פרשיות מסוימות, דבר שצריך לזכך אותו הוא מחזיר אותו כמה וכמה פעמים. מה צריך לזכך? את התורה הקדושה צריך לזכך, אז לכן התורה, פרשת המנורה, נאמרה שלוש פעמים. אומר המדרש, פרשה זו נאמרה בפרשת תצווה, ונשנית בפרשת אמור, ונשתלשת בבעלותך, ועלו דברים קל וחומר. ומה אם פרשה קטנה בתורה נאמרה ונשנית ונשתלשת פרשיות בתורה על אחת כמה וכמה? פירוש הדבר שחז"ל הקדושים לוקחים במדרש הזה שלוש פעמים. האמת היא שיש ארבע פעמים, אבל מכאן לימוד לכל התורה כולה, שצריך לחזור על זה כמה, ואם פרשה קטנה כזאת של מנורה, התורה חוזרת ארבע פעמים,
ודאי שאתה צריך לחזור על כל דבר ארבע פעמים, כל דבר, כי זה הפרשה הקטנה בתורה. חוץ מזה, שגם הנושא של המנורה בפרשה שלנו, הוא מכיל ארבעה פסוקים. וידבר השם אל משה למור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, אחרי זה ויעש כן אהרון, וזה מעשה המנורה. גם מעשה המנורה כאן בפרשה תופס ארבעה פסוקים. מעבר לכך, תכף אנחנו נראה, משה רבינו, כשהקדוש ברוך הוא הראה לו את מעשה המנורה, הוא לימד אותו את מעשה המנורה ארבע פעמים. ובכל פעם שהוא לימד אותו את מעשה המנורה, היה משה לומד תורה ומשכחה. לומד את המנורה ושוכח. לומד את התורה ומשוכח. מה קרה אחרי זה? זה מחלוקת בין הרבה לתנחומה. אבל משה רבינו ארבע פעמים שמע מפי הקדוש ברוך הוא איך עושים את המנורה ושכח. מה קרה בסוף אחרי ארבע פעמים, זה כבר שאלה נוספת. אבל כל אחד שקורא את הדברים, שואל את עצמו מה הסוד הזה של המנורה שמשה רבינו כל כך התקשה בה ושכח ארבע פעמים. זה לא הפריט היחידי שהיה מקשו. גם הקרובים היו מקשה, ולא כתוב שמשה רבינו התקשה, והיו צריכים להראות לו עוד פעם והוא שכח ועוד פעם והוא שכח. מה כל כך קשה במנורה שהוא היה ושכח? מה הסוד הטמון פה? אני רוצה בעזרת השם לבאר את הדברים, נעמוד בזה היום, אבל כדי להבין את הדברים צריכים להקדים כמה וכמה הקדמות, ובעזרת השם נבאר אותם אחת לאחת. ראיתי שמביאים מדרש, חייתה מהמדרש נמצא גם ברבא. קטע נוסף של המדרש, לא מצאתי אותו, הוא נמצא, מביאים המפרשים, הוא נמצא בספר שנקרא אוצר המדרשים. אוצר המדרשים זה ליקוט של כל מיני מדרשים שלא נמצאים אצלנו. יש לנו רבא, יש לנו תנחומה, יש לנו שמעוני, יש לנו ראובני, יש כמה וכמה מדרשים. אבל יש לקט מדרשי חז"ל שלא נמצאים לפנינו. יש מדרש שנקרא מדרש אבקיר, יש מדרש תצ'ה, יש כמה וכמה מדרשים שרק רסיסי מדרשים נמצאים אצלנו. אין לנו אותם. וחבל, אין לנו אותם, והם נעתקו פה קצת, בשמעוני יש קצת מדרשים, לקוח ממדרש תצ'ה וכו'. מצאתי מדרש אחד שמובא חלקו, מובא בכמה מדרשים, אבל להמשך שלו לא מצאתי אותו, ראיתי שמצטטים אותו, אבל לא מצאתי אותו. כתוב במדרש ככה, אל מול פני המנורה יאירו, הדאוד הכתיב פתח דבריך יאיר. פתח דבריך יאיר הוא פסוק שמופיע במזמור קוף יוטט בתהילים, באות פי, פתח דבריך יאיר, שם זה נמצא. טוב, כמובן שכל אחד מבין את הלינקט שיש בין שני הדברים. מצד אחד אל מול פני המנורה יאירו, מצד שני פתח דבריך יאיר, יאיר ויאירו, אתה מוצא כאן איזשהו חיבור ביניהם. אתה מוצא את זה הרבה פעמים, מי שעושה את החיבורים האלה בדרך כלל הוא בעל הטורים. בעל הטורים בהרבה מקומות בתורה הוא לוקח, נאמר כאן המילה הזאת, נאמר כאן המילה הזאת, ומחבר בין שניהם. כאן המדרש מחבר בין שניהם, אבל יש עוד קטע של מדרש, שהקטע של המדרש הזה לא מצאתי אותו, ראיתי שמביאים אותו, אבל לא מצאתי. ועתיה, כמאן דאמר, 17 טפחים הווה מנרתא. המדרש הזה, של אל מול פני המנורה יאיר, הוא מצד אחד, ומצד שני פתח דבריך יאיר, זה מסתדר טוב למאן דאמר, שהגובה של המנורה 17 טפחים. זה ראיתי שמביאים, אבל לא מצאתי את המקור של המדרש. אני בעזרת השם אשתמש בזה, למרות שלא מצאתי, כדי להבין דבר נפלא. הארי הקדוש, כך מצאתי בספר שנקרא זרע ברך, רבי ברוך ברכיה שפירא, בפרשת השבוע, והיום ראיתי שמביא את זה גם רבנו אפרים מבעלי התוספות, אומר דבר יפה מאוד. המנורה יש בה 49 פריטים. המנורה כוללת 49 פריטים. מה עם 49 פריטים? יש במנורה 7 קנים, יש במנורה 11 כפתורים, יש במנורה 9 פרחים, ויש במנורה, יש לנו 9 פרחים, ויש לנו מנורה הגובה שלה. הוא 17 טפחים, אז יש לנו ביחד, שאתה אוסף את כולם, אז רק בלי ה-17 טפחים אפילו. יש לך 23 גביעים, יש לך 11 קטורים, ועוד 9. כמה קיבלת בינתיים? 42, 33, 23, ועוד 11 זה 33, ועוד 9, שזה הכוונה לפרחים, הגעת כבר ל-42. תוסיף לזה שבעת קני המנורה, קיבלת 49. הסך הפריטים שיש במנורה זה 49. יפה מאוד. דבר ראשון שללמד את העניין הזה. אומר הארי הקדוש, מה זה פירוש הדבר פתח דבריך יאיר? מה זה פתח דבריך יאיר? בוא תפתח כל אחד מהחומשים בתורה. יש לנו 5 חומשי תורה, למרות שכידוע לכולם בפרשת השבוע שנקרא השבת,
יש לנו את ויהי בנשוא אהרון, ובנוחו יאמר, יש לנו שני נונים הפוכים, על פי חלק מדברי רבותינו בגמרא במסכת שבת, זה חומש בפני עצמו. אם זה חומש בפני עצמו, מתחלקים החומשים לשבע. יש לנו שבעה, כמו שכתוב בפסוק, חצבה עמודיה שבעה. חצבה עמודיה שבעה, יש לנו בראשית שמות ויקרא, במדבר עד ויהי בנשוא, ויהי בנשוא הוא חומש בפני עצמו של 85 אותיות, ואחרי זה יש לנו מהים כמתעוננים, זה חומש חדש. יוצא שבמדבר כשלעצמו הוא שלושה חומשים. אז יש לך בראשית, שמות ויקרא, במדבר א', במדבר ב', במדבר ג' ודברים. זה החלוקה. שבע, חצבה עמודי השבעה. אנחנו נורקים לשיטה של חמישה חומשי תורה, אז במילה אם זה חמישה חומשי תורה, אומר המדרש, פתח דבריך יאיר. בוא בבקשה תפתח כל אחד ואחד מהחומשים, ותמצא את הסוד שלו בתוך המנורה. פתח דבריך, הפתח של הדברים, בכל חומש וחומש, הוא האור שנמצא בתוך המנורה. אז בוא נראה למה הארי מתכוון בסייעת השמיה. הארי לא מביא את הפסוק הזה, אבל זה מובן טוב מאוד. הפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כמה יש לך? שבע מילים. שבע מילים מכוון כנגד שבע קני המנורה. שבעת קני המנורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה הפסוק הראשון. במנורה יש 11 כפתורים. 11 כפתורים זה הפסוק הראשון בשמות. מה? ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב, איש וביתו באו. כמה יש לך? 11. אז הפסוק השני מכוון כנגד 11 כפתורים. יש במנורה 9 פרחים. אז הפסוק הראשון בחומש ויקרא, ויקרא אל משה, וידבר השם אליו, מאוהל מועד למור. כמה זה? 9. אז הפרחים שיש לך בתורה מכוונים כנגד חומש ויקרא. חומש במדבר, יש לנו הפסוק הראשון כולל 17 מילים, אולי זה הכוונה במדרש. ואתיה כמאן דאמר 17 טפחים, כי הגמרא במסכת מנחות יש מחלוקת כמה היה הגובה של המנורה, אם היה 18 טפחים או 17 טפחים. גם למאן דאמר שהיה 18 טפחים, זה לא היה 18 מלא, זה היה פחות מ-18. השאלה אם אתה סופר 17 פלוס, זה נקרא 18, או שאתה אומר לא, זה 17 פלוס, אז מונים רק 17, רק את המלא. הפסוק הראשון בספר דברים, הוא יש לו 17, בפרשת במדבר, יש לו 17 מילים. וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית, לצאתם מארץ מצרים למור. כמה? 17 מילים יש לך כאן, מכוון כנגד הגובה של המנורה, למאן דאמר 17 טפחים, אז זה פתח דבריך יאיר. 17 טפחים, טפח הוא 10 סנטימטר, אז ברור שדבר זה קצת פחות ממטר 80, זה הגובה של המנורה. נפלא. הפסוק האחרון, הראשון שמופיע בחומש דברים, יש בו 22 מילים. מה 22 מילים? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה מול סוב בן פרן, לבן ובן תופל, לבן בחצרות דדי זהב. יש לך 22 מילים, מכוון כנגד 22 גביעים שיש במנורה. אז ממילא כל הקטע מתוך המנורה מכוון כנגד פסוק ראשון שבחמישה חומשי תורה. זאת אומרת שבתוך המנורה תמונים חמישה חומשי תורה. זה מה שכתוב. פתח דבריך יאיר, הפתח של כל אחד ואחד מחמישה חומשי התורה, יאירו בתוך המנורה. בתוך המנורה עצמה, שם נמצאים חמישה חומשי תורה. אז הפסוק הראשון שבע, כנגד הפסוק הראשון בבראשית, הפסוק הראשון בשמות 11, כנגד 11 כפתורים, הפסוק הראשון בויקרא 9, כנגד 9 הפרחים, אחרי זה הפסוק הראשון במדבר 17, כנגד הגובה של המנורה, שהיה 17 טפחים לכול העלמה, גם אם יש 18, זה פחות מ-18 במלואו, ו-22 גביעים מכוונים כנגד 22 הפסוקים שנמצאים בפרשת דברים. אז הם אלה הכל מכוון, פתח דבריך יאיר. בא ספר רבינו בחיי, ואומר רבינו בחיי, ועל דרך השכל, המנורה ושיבת נרותיה רומזות לתורה.
המנורה ושבעת הנרות רומזות לתורה. למה? כמו שנאמר בספר משלי, כינר מצווה ותורה אור. והיא, מה היא עושה? היא כוללת שבע החוכמות, ועל כן היו נרותיה שבעה, ושישה קנים יוצאים מצידיה כנגד ששת הקצוות של העולם, התלויים בתורה שניתנה בשישי בסיוון. ששת הקצוות של העולם זה ארבע רוחות השמיים, למעלה ולמטה, ביחד זה שש, והתורה ניתנה בשישי בסיוון, לומר לך שהעולם עומד על התורה הקדושה. וזהו שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי, פסוק בספר ירמיהו. ושלושה גביעים משוקדים בקנה האחד, בכל קנה, כותב רבינו בחיי, יש שלושה גביעים, שלושה כפול שישה קנים זה 18, ועוד הקנה המרכזי יש בו ארבע גביעים, ביחד 22, והם מכוונים כנגד 22 אותיות התורה. 22 אותיות התורה, לכן יש 22 גביעים. טוב, עד כאן הדברים. בא רבינו בחיי, בפרשת תרומה, ואותו דבר מופיע גם בילקוט שמעוני, יש המון רמזים לשבע הנרות שנמצאים במנורה, שבע הקנים, אם זה כנגד שבע אושפיזין ושבע ספירות ושבע מצוות בני נוח. אני לא נכנס עכשיו לכל מה שכתוב בגיבן השבע, אני רוצה רק ככה נקודה אחת. כותב רבינו בחיי, ואותו דבר בילקוט שמעוני, שבע הנרות כנגד שבעת כוכבי הלכת. מה כוכבי הלכת? נקרא בלשון חז"ל שצם חנקל. שצם חנקל, אלה שבעת הכוכבים. יש שצם, יש חוץ מחנקל, יש חשקל. חשקל זה החשב הכללי באוצר, זה מה שחונק את כל המדינה, הוא תופס, זה נקרא. עכשיו מדבר על שצם חנקל. שצם זה ראשי תיבות, שבתאי, צדק, מאדים, זה שצם. חנקל זה חמה, נוגה, כוכב לבנה. זה השבע שיש. אומר רבינו בחיי, שבעת הקנים של המנורה, שלושת הראשונים זה שצם, שבתאי צדק מאדים, האמצעי זה החמה, זה השמש, אחרי זה מגיעים נוגה כוכב לבנה, זה הסדר שלהם. יפה מאוד. אם הבנו עד כאן, אז האמצעי במנורה הולך כנגד החמה, כנגד השמש. אם ניקח מה שאומרים לנו רבותינו, שהשבעה שיש לנו הם כנגד שבעת הרועים, כך מופיע בהרבה מקמים, נועם אלימלך ועוד, ששבע נרות מכוונים כנגד שבעת הרועים, אם זה מכוון כנגד שבעת הרועים, אז הראשון הוא אברהם, יצחק, יעקב, האמצע הוא מי? משה רבינו, זה האמצעי, משה, אהרון, יוסף, דוד. אם אתה מתכוון כנגד הספירות, אז הספירה האמצעית היא ספירת נצח, נצח זה משה רבינו, זה הספירה שלו. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, אם אומר לנו רבינו בחיי, שהאמצעי הוא חמה, זה השמש, הוא האמצעי, ומשה רבינו, על פי מה שכתוב, הוא נקרא האמצע, אפשר להבין מה שאמרו הזקנים ברגע שמת משה רבינו והתמנה יהושע. פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. למה הוא כפני חמה? כי משה רבינו הוא האמצע. למה הוא האמצע? במנורה שיש לך הוא כנגד שצם חנקל, אז האמצעי הוא כנגד השמש, אז זה החלק האמצעי שנמצא שם, מכוון כנגדו. אומר רבינו בחיי, ולמה דווקא השמש נמצא באמצע? אומר רבינו בחיי, חשבון נכון. מתי נתלו המאורות בשמיים? מתי? ביום רביעי. על פי החשבון שצם, שבתאי צדק מאדים, הרביעי מהו? הוא החמה, אז הוא נתלה ביום רביעי, לכן הוא רביעי במניין הנרות, הוא נמצא רביעי. עד כאן דבריו הקצרים של רבינו בחיי, הוא מעריך מאוד, ואנחנו מכאן רוצים להגיע לנקודה אחת. התורה חוזרת על המנורה ארבע פעמים. ארבע פעמים. תרומה, תצווה, אמור, ופרשת השבוע, ארבע פעמים. בפרשת השבוע גם נמצא ארבע מילים. אני רוצה לקרוא בפניכם מדרש, המדרש נמצא בפרשת השבוע, במדבורה בו פרשת תתווה. רב לוי ברבי אומר, מנורה טהורה ירדה מן השמיים. כאן אומר רב לוי שהמנורה לא עצרת אף אחד, ירדה מן השמיים, הוריד אותה מן השמיים מלא. דעה שנייה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ועשית מנורת זהב טהור. אמר לו משה רבינו, איך אני אעשה אותה? אמר לו, מקשה תעשה את המנורה, תעשה אותה מקשה. ואף על פי כן, לא הצליח משה רבינו לעשות אותה. נתקשה משה רבינו, וירד ושכח מעשיה. עלה ואמר, ריבוני, כיצד נעשה אותה? אמר לו, מקשה תעשה המנורה. אף על פי כן, נתקשה משה רבינו, וירד ושכח אותה. עלה ואמר, ריבוני, שכחתי אותה. הראה לו למשה, ועוד פעם נתקשה במשה רבינו. אמר לו, וראה ועשה.
עד שנתן מנורה של אש, והראה לו. אמר, אתה לא מבין? אני אראה לך איך עושים את זה באש. והראה למשה רבינו. אחרי שהראה לו עשייתה, ואף על פי כן התקשה משה רבינו. אז כמה פעמים הראה לו? ארבע פעמים. אומר המדרש ילקוט שמעוני תשי"ט, אומר המדרש, ארבע פעמים ראה משה רבינו מעשה מנורה. אחרי ארבע פעמים מה קרה? ארבע פעמים הוא ראה ולא קלט. כאן יש מחלוקת בין הרבה לתנחומה. ברבה כתוב, אמר משה רבינו, אני לא מצליח, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך אצל בצלאל. אם אתה לא מצליח, תן לבצלאל. הלך אצל בצלאל, אמר לו, תעשה מנורה. צריך לעשות מקשה זהב, כפתוריה, גבייה, כפתוריה, אמר לו כל מה שצריך לעשות. בצלאל הלך ועשה את המנורה. משה רבינו מתפלא, אומר, מה? אתה יודע לעשות את המנורה ככה? ואני הראה לי הקדוש ברוך הוא כמה פעמים לעשות את המנורה, ונתקשיתי לעשותה. איך אתה יודע לעשות את זה? ואתה, שלא ראית איך עושים אותה, איך עשית אותה מדעתך, שואל אותו משה רבינו. בצלאל, שואל אותו משה, בצל כל היית? היית שם כשאני דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, הראה לי איך עושים את המנורה? איך יכול להיות שאתה הצלחת לעשות את המנורה בכאלה כזה קלי קלות? יפה מאוד. עד כאן רבה. בתנחומה כתוב משהו אחר. אחרי כמה פעמים שהראה לו, משה רבינו לא קלט, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח את הכיכר וזרוק אותו לאש. ומיד יצא המנורה. כך מביא גם רבינו בחיה בפרשת השבוע, אומר משה רבינו נתקשה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, וציווה הוא המקום שישליך כיכר זהב לתוך האש, ויצא עשויה מאליה, שנאמר, תעשה המנורה, מאליה נעשתה. מי עשה? זרק לתוך האש, ויצא המנורה. נו, בואו נראה רש"י, רש"י הקדוש בפרשת השבוע. וזה מעשה המנורה, מקשה זהב, עד ירחה, עד פרחה מקשה היא. כמראה אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. מה זה כמראה אשר הראה? אומר רש"י, כתבנית אשר הראה למשה רבינו בהר. כמו שנאמר, וראה ועסקת בתבניתם. מי עשה את המנורה? אומרת התורה, כן עשה את המנורה. מי זה? מי עשה את המנורה? ראיתם פעם תשובה כזאת ברש"י. מי עשה את המנורה? אומר רש"י, מי שעשה. הבנת מי עשה? מי עשה? אומר רש"י, מי שעשה, לא פחות ולא יותר, השבת היא מהברכת החודש, היינו עושים, מי שעשה ניסים לאבותינו, וגל אותנו מעבדות לחירות. רש"י אומר, מי עשה? אומר רש"י, מי שעשה? יפה מאוד. עכשיו אתה יודע מי זה עשה. מי עשה? רש"י לא רוצה להיכנס לזה. אמר רש"י לא רוצה. צד אחד בצלאל, צד אחד משה, צד אחד הקדוש ברוך הוא. אומר, מי שעשה? תעשה בבקשה, קח מדרש, רבה בצלאל. תנחומה זרק לאש. מדרש אחר, הקדוש ברוך הוא אמר, הוא מדרש אגדה, אומר רש"י. על ידי הקדוש ברוך הוא נעשית מאליה. הקדוש ברוך הוא עשה. ככה מביא רש"י מדרש אגדה. נו, אם אתה אומר, אז תגיד מי עשה, תגיד הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי שעשה? אומר רש"י, תבדוק מדרשים, הכל בסדר גמור. טוב, רבותיי, אני רוצה לומר דבר אחד. מה כל כך קשה במנורה? מה קשה במנורה? קרובים גם צריכים לעשות מקשה. הקרובים פורצי כנפיים מלמעלה גם צריכים לעשות אותה. לא כתוב שנתקשה במשה רבינו. ומה נתקשה משה רבינו? משה רבינו התקשה בקידוש החודש. ומשה רבינו התקשה. משה רבינו התקשה במחצית השקל. משה רבינו התקשה בקורבנות. כותב רבינו בחיה, פרשת השבוע, כותב רבינו בחיה, מקשור. מקשור ראשי תיבות של ארבעה דברים שמשה רבינו התקשה. מקשה זהב, מה הוא התקשה? ממנורה, קוף קורבנות. אומר רבינו בחי, הכוונה לעבודת הקמיצה, שחז"ל אומרים שהיא עבודה מן הקשות שבמקדש, אז בעניין הזה של הקמיצה, אחרי זה שין, זה שקלים, כך הוא כותב, ואחרי זה ה' זה החודש, פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים. בארבעה דברים נתקשה משה רבינו. שואל רבינו בחי, אבל כתוב שגם שרצים הקדוש ברוך הוא אוכל למשה רבינו. אומר נכון, הראה לו, אבל לא כתוב נתקשה. הראה לו את השרצים, מה כן, מה לא, אבל לא כתוב שנתקשה. נתקשה כתוב לארבע דברים. הארבע דברים שכתובים שמה, אומר רבינו בחיה, מנוירו, קורבנות הכוונה לקמיצה, ואחרי זה הוא מביא שקלים, שין זה שקלים, והי זה החודש, אלה הדברים שנתקשה. רבותיי, הוא לא התקשה בקרובים. קרובים גם היו מקשה, והוא לא התקשה. והשאלה, מה קשה כל כך במנורה? בא הגאון מווילנה ומסביר מה היה קשה במנורה. אני אסביר קודם כל את הדברים. אומר הגאון מווילנה, אם תיקח את הפריטים של המנורה, יש לך 23 גביעים, יש לך 11 כפתורים ו9 פרחים. אם אתה מחבר את המספר הזה, 23 ועוד 11, כמה הגעת כבר? מה?
יש לך 22 גביעים, ועוד 11 כפתורים, כמה הגעת? 33. תוסיף לזה 9 פרחים, למה הגעת? 42. דבר ראשון אומר הגר"א, זה כנגד שם שנקרא שם מ"ב. שם מ"ב, אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא שם מ"ב, במהרה ייבנה בית המקדש, נשמע את הכהן הגדול, מוציא את השם המפורש יוצא מפי כהן גדול בקדושה וטהרה, כולם היו שומעים את השם, נופלים על פניהם ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כתוב בארי הקדוש שהכהן הגדול אפילו לא היה אומר את זה. מה היה אומר? מפורש יוצא מפי כהן גדול. הוא לא אמר, מה הוא עשה? עשה ויצא החוצה. הוא לא אמר שום דבר. השם המפורש יוצא. מה זה יוצא? יוצא מפי כהן גדול, זה יצא ממנו, כמו ששכינה מדברת מתוך גרונו של משה רבינו. אותו דבר הכהן הגדול היה מפורש יוצא מפי כהן גדול, בקדושה ובטהרה. היה יוצא החוצה. נו נפלא ביותר, אז זה מוישה רבינו, יצא, הכהן הגדול יצא ממנו. זה שם שנקרא שם מ"ב. רבותיי, אומר הגאון מווילנה, תוסיף לזה עכשיו בבקשה 9 קני המנורה, כי הגעת למה? ל-49. 49 זה מ"ט שערי בינה. מתוך כמה? מתוך 50. יש לנו 50 שערי בינה. משה רבינו ידע כמה? 49 מתוכם ידע משה רבינו. כך אומרת הגמרא במסכת נדרים דף ל"ח. 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם ניתנו למשה רבינו חסר אחת, שנאמר ותחסרהו מעט מאלוקים. מה זה מעט? מעט מצד אחד מ' ומצד השני ט', זה 49, ויש לך חוץ מזה, יש לך עוד את העין בפנים. עין זה 70 פנים לתורה, מ"ט זה 40 שערי בינה. זה הסוד שקיבל משה רבינו בהר סיני, כמו שכתוב, ועל הר סיני נאמר, הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה. הביאני אל בית היין, יין בגימטריה 70, ודגלו גימטריה 49. אומרים חז"ל, הביאני אל בית היין זה הר סיני, ושם גילה למוישה רבינו יין בגימטריה 70 פנים לתורה, וחוץ מזה גילה לו ודגלו, ודגלו גימטריה 49, אז הוא גילה לו 49 שערי בינה. שער ה-50 הוא לא גילה למשה רבינו, ותחסרהו מעט מאלוקים. אז שער ה-50 הוא לא קיבל. היות והוא לא קיבל שער ה-50, אז זה היה סתום למשה רבינו. אומר הגאון מווילנה, עכשיו תבין טוב מאוד, למה התקשה משה רבינו בעשיית הלבנה, בעשיית המנורה. למה? כיוון שיש לך 49 פריטים, 22 גביעים, 11 כפתורים, ו9 פרחים, הגעת ל-42. תוסיף לזה קנה מנורה, 7. אומר הגאון מווילנה, אבל יש את הקנה המרכזי שעליה עומדת המנורה. המנורה עומדת על הקנה המרכזי. זה סוד 50 שערי בינה. והיות והיה בתוכו 50 שערי בינה, לכן התקשה במוישה רבינו. למה? כתוב, ותחסרהו מעט מאלוקים. מה זה מעט? הוא גילו לו רק כמה? 49 שערים. לכן משה רבינו התקשה. מתי הוא קיבל את שער ה-50? כתוב בארי הקדוש, ביום פטירתו אמר לקדוש ברוך הוא, עלה אל הר נבו, הר נונבו, שם בהר הזה הוא קיבל את השער ה-50 שיכל לעלות למעלה. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו. בא משך חוכמה ואומר דבר מאוד מאוד יפה. היו זמנים שלא היה לעם ישראל אפשרות לעשות מנורה מזהב, או מבחינה כלכלית, או שלא היה להם אמצעים לעשות את זה. אז מה, רצו להדליק את המנורה, אז מה עשו? עשו שיפודים של ברזל. עשו שיפודים של ברזל. איפה למשל עשו את זה? מיד לאחר שהיוונים נכנסו לתוך בית המקדש, לקחו את המנורה וטימאו את כל השמנים, הדליקו בחצרות קודשך, הדליקו, חז"ל הקדושים אומרים, בשיפודים של ברזל. בזה הדליקו את זה. שואל המשך חוכמה, האם בשיפודים של ברזל היו עושים כפתורים ופרחים? כך הוא שואל, האם עושים כפתורים ופרחים? אומר המשך חוכמה, ודאי שלא. כפתורי הפרחי הגבייה היה אך ורק במנורה מזהב. למה? פשוט מאוד, אם אתה אומר שיש 22 גביעים ו-11 כפתורים ו-9 פרחים ביחד לשם מ"ב, שם מ"ב לא מגלים אותו למי שמקבל תרומות מהציבור. אחד שמקבל תרומות מהציבור לא יודע שם מ"ב, כך כתוב בירושלמי. מילא, הוא מבין טוב מאוד, אם אתה אומר שיש מנורה מזהב, אז יש כסף. אם יש כסף, אז אפשר לעשות את זה מזהב. אבל אם אתה אומר שעשו את זה מברזל, סימן שמה? שאין כסף. אם כסף, צריכים לקבל תרומות מאחרים. אם תרומות מאחרים, אז אין לך מה לעשות גבדיה כפתוריה בפרחיה. למה? כי זה מכוון כנגד שם של מ"ב, ושם מ"ב לא ניתן למי?
שמקבל תרומות מאחרים. אז לכן הוא אומר, כשיש ברזל, אז אין לך לא כפתוריה, לא פרחיה, ולא גבייה, אין לך את זה, אומר המשך חוכמה. טוב, דבר נפלא. רבותיי, אני רוצה לעמוד על שאלה אחת. משה רבינו 4 פעמים ראה את עשיית המנורה ולא כלל. בסוף מה נהיה? או ששלח אותו לבצלל, או לשיטה השנייה הוא זרק את זה לתוך האש. או שהקדוש ברוך הוא עשה אותה. בכל מצב, כך היה התהליך של זה. יפה מאוד. 4 פעמים הופיע בתורה עניין המנורה. תרומה תצווה, פרשת אמור ופרשת השבוע. בפרשת השבוע 4 פסוקים. מה זה? מה הסיפור כאן? אני רוצה ללמוד יסוד נפלא. היסוד הזה לקוח מכמה וכמה ספרים, ונעשה בעזרת השם יחידה אחת. בספסמס, כותב הספסמס, שהמנורה 7 קנים, הקנה המרכזי מכוון כנגד תוירו שבכתב. למה? כמו שאמרנו עד עכשיו שמה, שהקנה המרכזי מכוון כנגד משה רבינו. היות הוא מכוון כנגד משה רבינו, משה רבינו הוא נותן התורה שבכתב. והיות למשה רבינו נותן התורה שבכתב, לכן הקנה המרכזי מכוון כנגד תורה שבכתב. יפה מאוד. מהמנורה יוצא החוצה מה? מהמנורה יוצא החוצה 6 קנים. והיות יוצא החוצה 6 קנים, השישה קנים שיוצאים משם, זה כנגד 6 סדרי משנה. 6 סדרי משנה זה תורה שבעל פה. אם ככה יוצא 7 הקנים שיש במנורה, הקנה המרכזי מכוון כנגד תורה שבכתב, וששת הקנים מכוון כנגד תורה שבעל פה. במה מדליקים את המנורה? את המנורה מדליקים בשמן זית. שמן זית זך. שמן זית לא מוציא שמן בלי שאתה קוטש אותו. בלי שאתה קוטש. אומרים חז"ל, התורה שאתה לומד אותה, תורה שבעל פה לא יוצאת החוצה בלי קטישה. תורה שבכתב יוצאת בלי קטישה. תורה שבעל פה לא יוצאת בלי קטישה. אומר המדרש תנחומה בפרשת נוח, ללמדך שכל מי שאוהב עושר ותענוג אינו יכול ללמוד תורה שבעל פה. למה? לפי שיש בה צער גדול, ומה עוד? ונידודי שינה. אז היות ויש בה צער ונידודי שינה, לא יכול ללמוד אותה אחד שאוהב עושר ותענוגות. זה לא הולך ביחד. אם ככה, בסייעתא דשמיא, למדנו שהנר המרכזי מכוון כנגד תורה שבכתב. 6 הקנים היוצאים ממנה כנגד תורה שבעל פה. והשמן שיש בה, זה כנגד קטישה שאתה קוטש את הגוף שלך כדי ללמוד. אם ככה רבותיי, אני רוצה לומר יסוד נפלא. חז"ל הקדושים מלמדים אותנו שאדם שרוצה ללמוד דבר ולדעת שהוא למד אותו, המינימום שלו הוא 4 פעמים. 4 פעמים. איפה זה כתוב? מופיע פסוק בספר איוב. וחז"ל הקדושים אומרים במדרש, בסוף שמות, אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד. כל פעם שהוא אמר למשה רבינו משהו, גמלתו הלכה, בכל פעם הוא חזר על זה 4 פעמים. לומדים את זה פסוק בספר איוב. אז ראה ויספרה, הכינה וגם חקרה. אומרים חז"ל, מכאן שהקדוש ברוך הוא לפני שהוא לימד משהו את משה רבינו, לימד אותו 4 פעמים. משה רבינו לימד את עם ישראל, אומרת הגמרא בעירובין, סדר משנה כיצד, משה רבינו ירד, לימד את אהרון, אחרי זה את בניו, אחרי זה את הזקנים, ואחרי זה את כל ישראל. יוצא שמה? שמשה רבינו למד את זה 4 פעמים. מכאן למדנו יסוד. אתה רוצה לדעת דבר, המינימום כדי להבין אותו, 4 פעמים. גם הקדוש ברוך הוא שנאמר, ואין שכחה לפני כסא כבודך, הוא לא שוכח. אז מה צריך לחזור 4 פעמים? כמו שכתוב בפסוק, אז ראה, ויספרה, הכינה, וגם חקרה. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא לומד 4 פעמים. שמה אתה לומד 4 פעמים? אתה יודע את התורה, אתה זוכר בפעם אחת, מה צריך להגיד 4 פעמים? התשובה היא שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו. לא שהוא צריך 4 פעמים, ללמד אותנו. אני, שאין שכחה לפניי, אני חוזר 4 פעמים, אז אתה שאתה שוכח, אתה רוצה לזכור משהו? אתה רוצה לעמול המינימום 4 פעמים. ויודע המנורה סמל גם לתוירו שבכסב, שזה הנר המרכזי, וגם לתורה שבעל פה, שזה 6 הנרות, משה רבינו לומד אותה 4 פעמים, ולא קולט. הפסוק, הפרשה הזאת של המנורה מופיע 4 פעמים בתורה, ובפרשה שלנו 4 פסוקים. לומר לך שלימוד התורה, כשאתה לומד דבר, צריך לחזור עליו 4 פעמים. ואמרו בדרך הדרש שדפוס וילנה, יש לנו השורות של רש"י ותוספות, בכל עמוד יש לך 4 שורות רש"י ו4 שורות תוספות, כדי לתת לך, אתה רוצה ללמוד סוגיה, כמה זמן? 4 פעמים. תלמד את הדף, אז תגיד שעמדת. עמדת, עברת 4 פעמים, אתה הולך לשיעור דף היומי,
אומר, ארוך השם, שמעתי שיעור, המגיד שיעור היה מצוין. אומר, מצוין, תלך הביתה, תחזור על המצוין עוד 3 פעמים. שמעת? בבקשה, 4 פעמים. ב4 פעמים הבנת. אם אתה אומר, הבנת בפעם אחת, לא דובים ולא שבובים. פירוש דבר, זה לא מחזיק מעמד, ותדע, 4 פעמים זה המינימום. עד כאן. לכן התורה כתבה את המנורה, שמסמלת גם תורה שבכתב, וגם תורה שבעל פה, 4 פעמים לומר לך שהדרך ללמוד את התורה הוא ב4 פעמים. טוב, נפלא ביותר. עד כאן הקדימון בסייעתא דשמיא. אם ככה, בוא נלך הלאה. באים חז"ל ואומרים לנו, ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? לימד את משה רבינו 4 פעמים והוא שכח, ואחר כך אמר לו, קדוש ברוך הוא, תגיד לבצלאל. או לפי השיטה השנייה, אמר לו, תזרוק לתוך האש. מה זה? רואים המפרשים, הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו עוד דבר. משה רבינו נותן התורה, לומד 4 פעמים ושוכח. תגיד, נראה לך שמשה רבינו שכח? משה רבינו שכח את התורה? ודאי שלא. אלא מה? הקדוש ברוך הוא גרם לו שישכח. למד ושכח, למד ושכח, הקדוש ברוך הוא אמר, תשכח. הקדוש ברוך הוא סיבב שישכח. למה? הוא רצה ללמד אותנו. משה רבינו נותן התורה, לומד 4 פעמים ושוכח, אבל בסוף מה? אתה יודע מי מגלה לו את הסוד? בצלאל. למה? ללמדך שאדם בן 81 יכול ללמוד תורה מילד בן 13. אדם בן 81, משה רבינו, בשעת עשיית המשכן, היה בן 81, נכון? כך כתוב. בן 80 שנה ביציאת מצרים, זה השנה אחרי זה. אדם בן 81, דור לדור, נותן התורה, איש אלוקים, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומת האיש, הוא ילמד איך לעשות את המנורה ממי? מילד בן 13 שנה. לזה מה שאומרת המשנה במסכת אבות, אומרת המשנה, הבן זומא אומר, איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם, שנאמר, מכל מלמדי, הזכרתי שלא תגיד מה, אני בן 80, אני אכנס למגיד שיעור בן 21, ולא מתאים לי בחייך. שאני הייתי בפנסיה בן 60, הבחור רק נולד. אני יושב אצלו בדף היומי, לא מתאים. אומר אבא לה, משה רבינו בן 81 למד מילד בן 13, אז אתה בן 60 יכול ללמוד מאחד בן 13, בן 20, הכל בסדר גמור. שלא תגיד, לא מתאים לי, איך אומרים בעברית, ספסניש, זה לא מתאים, שאני אלמד מינוקה. ינוקה לא מתאים לינוקה. אומר אבא לה, גם אם אתה זקן ורגיל, אתה יכול ללכת ללמוד בן 13, כי מה שאתה לא יודע, לפעמים הילד בן 13 כן יודע. טוב, היום סיפר לי מישהו איזה סיפור, סיפור מאוד יפה, איזה ילד אחד דפק בדלת אצל החתן של הרב מצ'יבין. דפק, דפק, בדק שבת, והרב מצ'יבין שמע דפיקות, פתח את הדלת. אז ילד בא, הוא אומר, שלום, אפשר לשאול שאלה, אני לא מבין פשט בגמרא. יפה מאוד. אז הוא למד איתו את הגמרא, עוד פעם, למד איתו את הגמרא, והסביר לו את זה. נו, למדו ביחד, חשב. מישהו הולך, שואל אותו הרב מצ'יבין בעדינות, כך שמעתי. שהרב מצ'יבין שאל אותו, תגיד, ילד, אתה לא חושב שלפעמים אפשר לישון קצת בשבת? ככה שואל אותו הרב מצ'יבין. אז הוא אומר לו, מה? הרב יושן בשבת? לא האמנתי. הילד אומר לה ככה על הרב מצ'יבין, מה, אתה יושן בשבת? לא האמנתי. בקיצור, אמר לו, כן, לפעמים יושנים גם בשבת. אחרי שהילד הלך, אמר הרב מצ'יבין לחתן שלו, אומר, תשמע, את הגמרא הזאת למדתי כמה מאות פעמים. אבל עכשיו שלמדתי עם הילד, קיבלתי פשט חדש בגמרא. ללמד אותך שלפעמים אתה לומד מילד, אתה מקבל יותר מה שאתה מקבל מרב. איפה זה כתוב? גמרא במסכת תענית, דף ז'. למה נמשלו דברי תורה לעץ, שנאמר עץ חיים מן המחזיקים בה, לומר לך, מה עץ קטן מדליק את הגדול, אף תלמידי חכמים קטנים מחדדים את הגדולים. גפרור, מה יכול להדליק? גפרור יכול להדליק את כל יער ביריה. ברגע אחד, גפרור אחד מדליק את הכל. מה זאת אומרת? תלמיד חכם קטן אחד יכול לעורר את כל הצדיקים שבדור בשאלה אחת. וזה מה שאמר רב חנינה, הרבה למדתי מרבותיי ומחבריי יותר מרבותיי ומתלמידיי יותר מכולם. כך אומרת הגמרא במסכת תענית דף ז'. אומר המחילתא דרשב"י, מלמד שנמשלו דברי תורה כאש, מה אש? קטן מדליק את הגדול וגדול מדליק מן הקטן. כך דברי תורה, קטן למד מן הגדול וגדול למד מן הקטן. זה רצה הקדוש ברוך הוא ללמד את משה רבינו ודרכו ללמד אותנו. ראית? מנוירו זה סמל התורה שבכתב ותורה שבעל פה. משה רבינו לומד ומשכחה, לומד ומשכחה, לומד ומשכחה, לומד ומשכחה. בסוף מה? מגיע ילד בן 13 ואומר לו, אבא לה, בוא תראה, בסייעתא דשמיא, תלמד את זה. והוא מגלה, הוא אומר, מאיפה אתה יודע את הסוגיה הזאת? בצל כלא היית. למד הקדוש ברוך הוא איתנו דרך חוכמה ומוסר.
אתה רוצה ללמוד תורה, תדע לך שקבל את התורה ממי שאמרה. והדברים האלה מסתדרים טוב מאוד עם מי? אמרם, אבי משה, מי לימד אותו להחזיר את אשתו? מי לימד אותו? ילדה קטנה, בת 5, אמרה לו, אבא, זרתך קשה משל פרעה, הלך והחזיר את אשתו. יוצא שמה? שאמרם אבי משה גדול הדור שמת בעטיו של נחש, הוא יודע להגיד לאבא שלה משהו, וזה נכנס, ובזה נולד משה רבנו. ממשיך הירושלמי בסנהדרין ואומר, אומר הירושלמי, דברי חכמים כדרבנות, ניתנו מרועה אחד, אמר הקדוש ברוך הוא, אם שמעת דבר מפי קטן שבישראל, אם שמעת דבר מפי ילד קטן, ואנחה, נהנית ממנו, לא יהיה בעיניך כשומו מפי קטן, אלא כשומו מפי רועה, ואין רועה למוישה רבינו, ולא כשומו מפי משה, אלא כשומע מפי הגבורה. שמעת משהו מילד קטן, הבנת ממנו משהו, תשמח כאילו קיבלת את זה תורה מן השמיים, קיבלת מפי הקדוש ברוך הוא. אם ככה בסייעתא דשמיא הבנו, למה כל דבר בא 4 פעמים ללמד אותנו, שסדר לימוד התורה הוא 4 פעמים, זה הסדר. אבל יש לנו עוד דבר אחד. למעשה, משה רבינו למד ושכח, למד ושכח, למד ושכח. מה כתוב כאן? אמרנו רבותינו, תדע לך דבר אחד, התורה מגלה לנו דבר אחד, הקדוש ברוך הוא אין לו מבחן תוצאה. לקדוש ברוך הוא יש מבחן אחד, כמה עמלת. העמל הוא המבחן. אם בחוקותי תלכו, מה אומר רש"י? מה אומר רש"י? בחוקותי תלכו, מה? שתהיו עמלים בתורה. לא כתוב שתדעו את התורה. לא כתוב. איך כתוב בתפילת רב נחוניה בן הקנה? שאנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. שאל החופץ חיים, מי זה עמל ולא מקבל שכר? אמר החופץ חיים, נגר, עושה ארון, נכון? הזמנת אצלו ארון, 2.20 על 8 מטר. ואתה גר קומה 7, הוא מביא כזה מעלון שעולה פסטק-טק-טק-טק עד למעלה, ברוך השם, סוגר לך את הרחוב לחצי שעה שהוא מעלה את כל הקרשים, הגעת למעלה, ברוך השם, הוא מעמיד את הקרשים, מתחיל לסמן, יש לו עיפרון על האוזן, הוא מתחיל לסמן את הקיר, איפה יעמוד, שם את הגשטל מלמטה, מכניס את הארון, טק, יותר גבוה 2.5 סנטימטר. לא מזל טוב, הערבי שהוא שלח, לא מזל טוב. מה עושים עכשיו? מה עושים עכשיו? יש חברה, או לחתוך אותו, או להחזיר אותו לנגריה. מה אתה עושה? אתה לא יכול. אומר, תשמע, לא נורא, קצת עקום. אתה תחשוב שאתה נמצא באיטליה. פיזה. פיזה באיטליה, נכון? איפה פיזה? באיטליה, נכון? אז יהיה לך פיזה, תחשוב ככה, פיזה. כל הזמן תעשה לארון ככה, יהיה לך חוויה. אומר, אדוני, לא תקבל גרוש, עד שהעסק לא תפור בדיוק, לא נכנס, לא מכניס לך, נכון? אז אתה עמל, עמדתי חודשיים. אומר, לא מעניין אותי. אם זה לא בפנים, עד איך סנטימטר הבדל, אני לא נותן לך כסף. הלכת לחיות, נכון? אתה מאמין את החליפה? אומר, הוא לומד יפה. אומר, אבל כאן הוא גבוה מדי. אומר, מה קורה? פה גבוה, תחשוב שדפקו עליך. הכל בסדר. אומר, אדוני, עד שזה לא עומד עליך תפור, אני לא משלם לך גרוש. הוא עמל ולא מקבל שכר. למה? כי המבחן הוא לא עמל. מה המבחן? התוצאה. תוצאה זה המבחן. אם הוא עבד על זה חודשיים, הוא עבד על זה יומיים, וזה שהזמין את הארון זה לא משנה לו מה הוא עבד. יומיים, חודשיים, זה לא נפקא מינה. אלא מה? מבחן התוצאה הוא המשנה. אצל הקדוש ברוך הוא בדיוק להפך. המבחן שמעניין אותו זה כמה עמלת, לא התוצאה. אם בחוקותי תלכו שתהיו עמלים בתורה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לכן, משה רבינו עמל ושכח, ועמל ושכח, ועמל ושכח, ועמל ושכח, ואז מה קרה בסוף? בסוף מה? בצלאל עשה. אז מה? משה רבינו בסוף מה קרה? אומרים חז"ל, קיבל את התורה במתנה. איפה כתוב? אומרת הגמרא, מנדרים למד חטא, אומרת הגמרא מה? שמשה רבינו היה לומד תורה ומשכחה, לומד תורה ומשכחה, אומרת הגמרא נדורים דף למד חטא, בסוף מה? ניתנה לו במתנה, שנאמר, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו. נתן לו את זה במתונה. למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, אצלי חשוב מה? העמל. ברגע שאתה עמל, העמל הוא משנה לי. משה רבינו למד ושכח, ולמד ושכח, ולמד ושכח, ולמד ושכח, בסוף מה אמר הקדוש ברוך הוא? זרוק את זה לתוך האש ויצא מה המנורה הזאת יצא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מה שמעניין אותי זה כמה עמל וכמה יגיעה השקעת שם. זה מה שכתוב כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מכאן שהמנורה היא סמל ודוגמה לתורה הקדושה. לכן פתח דבריך יאיר, כל קטע שם רומז לחומש, וששת הקנים רומזים למה? לשישה סדרי משנה, ללמדך
שמשה רבינו למד ושכח, למד ושכח, למד ושכח ארבע פעמים, בסוף הוא למד מילד קטן, או שבסוף הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, זרוק לתוך האש, ויצא המנורה הזאת. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. אם ככה, נוכל אם ככה להבין דבר נפלא ביותר, שמופיע בספר אוצרות התורה, ראיה יפהפייה. כתוב בגמרא, במסכת עירובין, בדף נ"ד, אומרת הגמרא, רב פריידה, היה לו תלמיד, רחמנא ליצלן, סתום. רב פריידה המורה, היה לו תלמיד סתום. הוא לימד אותו, קיבל אותו לכיתה שלו, קיבל אותו לכיתה, ולמד איתו 400 פעם. אומר רב חיים שמואלביץ, הוא לא התחיל 400 פעם. ביום הראשון שהוא בא לכיתה, למדו מסכת ברכות, ממתי קוראים משמע בערבית, משעה שהכהנים מכסים לחובת תרומתן, עד סוף השמורה הראשונה. מה אתה אומר, הבנת? אומר לו, עוד פעם, ממתי קוראים משמע בערבית, משעה שהכהנים מכסים לחובת תרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, הבנת? אומר לו, לא. ממתי קוראים משמע בערבית, משעה שהכהנים מכסים לחובת תרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, הבנת? לא. ממתי קוראים משמע בערבית, משעה שהכהנים מכסים לחובת תרומתן, עד סוף השמורה הראשונה, הבנת? לא. יופי, עבד חמש פעמים, אמר בוא עכשיו תנוח. חמש אתה לא קולג, בסדר, מחר עוד פעם. מחר שהוא בא, הוא לא עמד בחמש, כמה הוא לימד מחר? עשר. עמד עשר, אומר, הבנת? אומר, לא, בסדר. תלך הביתה, מחר נלמד. מחרת הוא בא 15, אחרי זה 20, אחרי זה 25, אחרי זה 30, עד שהוא הגיע ל-400. 400 אומר, הבנתי, הבנתי, מתי קוראים משמע בערבית, נשאר כאן, נכנס ומתי לסוף, אמרה, הרב, הבנתי, ברוך השם, שאתה נשמע, יופי, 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 יופי. כמה לקח לו? לקח 3-4 חודשים עד שהוא קלט ש-400 פעם זה לוקח. יפה מאוד. מספר את הגמרא, יום אחד, רב פריידה היה צריך לצאת באמצע הלימוד, היה לו יציאה דחופה, פיקוח נפש. אומר רב פריידה לתלמיד, אומר, תשמע ינקלה, אני לא יודע להגיד לך מתי אני יוצא, אבל לא בטוח שאני אשאר עד סוף השיעור. יכול להיות שאני אלך באמצע. אז בוא תתרכז, אם יהיה 400, אז תבין, אם לא, אז אני אחזור עוד פעם. טוב, הילד הזה, מה שנקרא, נולד עצלן. אמר לו כבר, אני אתחיל לחשוב הרב 400, והוא ילמד לי 378, ואחרי זה יצא, סתם הפעלתי מנוע פול גז בנוטרל, שום דבר לא יצא. אומר, עזור בחייך, לא נקשיב, והכל בסדר, התחיל להיכנס למשהו, התחיל לחלום על משהו, והכל בסדר גמור. גומר 400, אומר, הבנת ינקלה? אומר, לא הרב. אומר, למה לא הבנת? אומר, כי אמרת שאתה הולך באמצע, אז חיביתי את המנוע, שמתי אותו מה שנקרא, על, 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 על מה? על מה שנקרא, על, על מנוחה, שמתי אותו. יופי, אז שמתי עוד מלוכה. מה ככה? בואו נלמד עוד פעם. ומתי קוראים משמע בערבית שחרית מחבר תרומתה? סוף השמורה הראשונה. יופי, למד את זה 400 פעם. הבנת? אומר, כן הרב. יפה מאוד. היה כזה התפעלות בשמיים, המעשה הזה, יצא בת קול ואמרה, רב פריידה, מה אתה רוצה שנשלם לך על זה? 400 שנות חיים, או אתה רוצה עולם הבא לך ולכל בני דורך? שמעתם איזה שאלה? לימד את תלמיד 400 פעם, שאל מה? 400 שנות חיים, או עולם הבא לך ולכל בני דורך. נו, מה אמר רב פריידה? בוא נראה שעולם, עולם הבא לי ולכל בני דורי. אמר הקדוש ברוך הוא, תנו לו זה וזה. גם 400 שנה וגם עולם הבא. כך מביאה הגמרא, מסכת עירובין דף נ"ד. רבותיי, בספר אוצרות התורה, הוא שואל שאלה מאוד יפה. למעשה, כמה פעמים הוא למד איתו? כמה פעמים הוא למד איתו? 800 פעם. אז למה לא מגיע לו 800 שנה? רצת את בת קול משמיים, היות ולמדת איתו 800 פעם, 800 פעם, מגיע לך 800 שנה. למה הציעו לו רק 400? כך הוא שואל, שאלה מאוד יפה. מה התשובה? אומר הספר אוצרות התורה, פשוט מאוד, אתה יודע למה? על 400 שהתלמיד הבין, זה השכר. מה השכר? לימדת אותו והתלמיד הבין. אם התלמיד הבין, אז זה גוף השכר. אתה אומר שיעור, והציבור יוצא החוצה, אומר, הבנו מה רצית, זה גוף השכר. על מה הוא מקבל את השכר של 400 שנה? זה על העמל בלי תוצאה. כשעמלת 400 פעם והתלמיד לא יצא, הבנת? הוא אומר לו, לא. למה לא הבנת? הוא אומר, כי הייתי, חשבתי עכשיו על דברים יותר מעניינים. יפה מאוד. אז בעצם הוא לא קלט כלום. אז סתם עמלת בלי תוצאה. השכר ניתן על העמל, לא על התוצאה. אם היה תוצאה והתלמיד הבין, אז אתה לא מקבל שכר. כי השכר הוא כי התלמיד הבין. על מה אתה מקבל שכר? על מה? על מה שהתלמיד לא הבין. יוצא שהשכר ניתן על העמל ולא ניתן על התוצאה. לא מבחן התוצאה, אלא מבחן העמל. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, אני רוצה לספר לכם סיפור. אתמול, בסייעתא דשמיא, הייתי בשבע ברכות. הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, יביא לכולם שמחות בכל בתי ישראל, וכולם, בעזרת השם, יקימו בתים נאמנים בישראל,
במזל טוב, בשעה טובה ומוצלחת. אז הייתי בשבע ברכות. דיבר שם תלמיד חכם בשם הרב ברנשטיין. תלמיד חכם, טוב. הוא דיבר שם, ותוך כדי הדברים שלו, הוא דיבר על הסוגיה הזאת של רב פריידה. רב פריידה, עם תלמיד 400 פעם, בקיצור, זה היה הדרשה שלו שם, בשבע ברכות. תוך כדי הדברים, הוא הביא שאלה, שאלה מאוד יפה, על פי מה אני זוכר טוב, הוא אמר שאת השאלה הזאת שאל הגאון הגדול רב מיכל זילבר, רב מיכל זילבר בא מחבר ספר בים דרך, גאון הגאונים, היהודי הזה שהוא שלח לו אריכות ימים ושנים בבר יוד גוף הנור המעליה, שאל את השאלה הזאת לפני 40 שנה את מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. מה הוא שאל אותו? רב חיים שמולבית כותב בספר שלו שהוא מתפלא למה לא מציינים את המעלה של התלמיד הזה. רבותיי, תלמיד לומד 400 פעם. אתה היית מסוגל לשבת לפני רב 400 פעם? ה? 400 פעם. אתה צריך להגיד משיב הרוח 90 פעם, כדי לא לחזור, אתה נרדם באמצע. 400 פעם! תעלה, בבקשה, שב לפני מורה 400 פעם, יחזור על אותו דבר, חלס! כמה? 50, 60, 70, 80, 100, די! הוא יושב 400 פעם, הוא אומר, כן, עושה ככה, נכון, נכון? יושב ככה מול אחר, עושה לו ככה, כמו התלמידים שם עם רבי יוחנון, מגוד גדה, בגמורה וחגיר, עושה ככה, או בטוב, או ברוך השם, הבנתי. למה אתה לא מציין את התלמיד הזה? ברוך השם, התלמיד נשאר שם כל הזמן, לא ברח החוצה, למה אתה לא נותן לו קרדיט? כך הוא שאל. נו, שאלה יפה מאוד. אני אגיד לך מה אמר רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה. אמר לו, אני לא מבין את השאלה. הקדוש ברוך הוא שלח לכולם רפואה שלמה, אומר רב חיים קניבסקי, מה קורה? אדם הולך לניתוח מעין, הולך לניתוח בטן, הלך לכירורג הכי גדול, הכי גדול, לא יודע, פרופסור דורסט, אני יודע, רופא הכי גדול, מנתח בטן הכי גדול, כירורג, הולך לכירורג הכי גדול. הוא נכנס לטיפול, והחולה שעובר את הניתוח, 18 שעות שוכב על המיטה בהרדמה. הרופא 18 שעות ניתוח. רבותיי, את מי אתה משבח? את החולה שישן 18 שעות? או את הרופא שעמד 18 שעות? שאלת רב חיים, את מי אתה משבח? את החולה שישן? אומר, יש לו ברירה? הרדים אותו, הוא יושן. מתי אתה אומר? הוא התעורר, הוא התעורר. אומר, עד שהתלמיד לא הבין, מה אתה רוצה? הוא צריך להבין את הגמרא. אז זה פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה, שמונים, מאה, זה 400 הדוקן, אתה הכל בסדר גמור. איפה השבח? השבח הוא למלמד. מה השבח הוא למלמד שמה? שעומד 18 שעות על הרגליים לנתח, בזמן הזה הוא יכול לעשות 12 פנדיציטים. כל אחד 40 דקות, לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור, ריצ'רץ', הכל בסדר גמור. מה 18 שעות על הרגליים, מכה אחת, מתחיל משעה 7 בבוקר, גומר מתי? ב-12 בלילה, 1 בלילה, גומר, עומד 12 שעה על הרגליים, תופר את כל החוטים וכל הקישקט וכל הזה וכל... אז מי אתה משבח? את ההוא שישן 14 שעות? או אתה משבח את זה שעבד 14 שעות? אמר לו, ודאי שמשבחים את רב פריידה. למה? אומר, פשוט מאוד. רבותיי, רב פריידה, אמר לו רב חיים קניבסקי, יכל להיות חוששי בבמיר, יכל להיות חוששי בפוניביץ', יכל להיות חוששי בבריסק. במקום לקבל תהילת עולם, להיות חוששי בבמיר, להיות חוששי בפוניביץ', איפה הלך להיות חוששי ו? איפה? בישיבה של סוימך נויפלים. בישיבה שאחד תלמיד קולט 400 פעם, לוקח לו 400 פעם, הוא יכל ללמד 400 תלמידים פעם אחת ולקרות קרדיט, ראש ישיבת מיר, ראש ישיבת בריסק. מה הוא עשה במקום זה? לקח ילד בודד שלא מבין שום דבר. המורה, הפריידה, המורה, במקום ללמד בישיבה ולזכות לתהילת עולם, לימד את מי? ילד קטן, ילד שלא מבין, ולמדים אותו 400 פעם, 400 פעם, ודאי שעליו השכר, אז ודאי שמגיע הקרדיט לרב פריידה, מה אתה רוצה ממנו? כך אמר רב חיים קניבסקי לפני 40 שנה. טוב, ספר אותו הרב בורנשטיין, הרב ברנשטיין, מספר, שכאשר הרב חיים קניבסקי היה באבל, לא עלינו, לא אף אחד מישראל, שאשתו נפטרה בחול המועד סוכס. עלה אליו מישהו, ודיברו איתו על דה ועל הה, כל מיני דברים, פלפולים, כדי מה שנקרא, להעסיק אותו. ניגש אליו תלמיד אחד, ושאל אותו כבוד הרב שאלה. כבוד הרב, אפשר לשאול שאלה? אומר, כן, תשאל. רציתי לשאול, הבת כלשהי יצאה, ושאלה את רב פריידה, כבוד הרב,
למדתם התלמיד 800 פעם. יצא בת קול ואמרה ושאלה אותו, מה אתה רוצה? אתה רוצה 400 שנות חיים, או אתה רוצה עולם הבא לך ולכל בני דורך? אמר, עולם הבא לכל בני דורי. אמר לו, תנו לו גם את זה וגם את זה. שאל אותו אותו אברך, אמר, כבוד הרב, לא הבנתי. למה בת קול לא יוצאת לתלמיד? התלמיד, תלמיד, למדת 400 פעם, ואחרי זה עוד 400 פעם, מה אתה רוצה שנשלם לך? מה אתה רוצה? 400 קרטיבים? או תגיד לו מה אתה רוצה, התלמיד מה מגיע לו? כך שאל, חוץ מזה הוא שם, אבל לא מבין. למה הוא אמר עולם הבא ורוד? תגיד גם עולם הבא לתלמיד. גם הוא היה 400 פעם. אז תגיד לו גם כן, עולם הבא לך ולכל לדוחה, גם התלמיד שם 400 פעם. אמר אותו אברך, בדרך צחות הוא אמר, כבוד הרב, הוא אמר פשוט מאוד, הוא לא רצה להגיד לתלמיד, כי מה אמר התלמיד? אז הבת קול הייתה צריכה להגיד 400 פעם. 400 פעם. לכן מה? הוא אמר לו, שמע, עולם הבא לך ולכל בני דורך, תעביר לו. תסביר לו עכשיו 400 פעם שיש לו עולם הבא. הוא לא אמר לו לתלמיד. אמר, עולם הבא ולכל בני דורך, כדי שלא יצטרך לחזור הבת קול, כי היא יכולה להיות שרודה עם 400 פעמים למדת. טוב, עד כאן הדברים שהוא אמר בסייעתא דשמיא. מה למדנו מכאן? למדנו מכאן שהסדר של התורה, שבן אדם לומד תורה צריך לעמול, העמל הוא הדבר המרכזי. מה שהאדם עמל, מה שהאדם יגע, זה הדבר המרכזי. אם ככה בסייעת השם נוכל ללכת לדבר נפלא, שאני רוצה בעזרת השם לעמוד ולחבר אותו למה שאמרנו כאן. בעל הטורים בפרשת תרומו, וכותב בעל הטורים פרשת תרומה, ובכל פרשת המנורה לא תמצא את האות סמך. פרשת המנורה, פרשת תרומה, לא תמצא אותה עוד סמך. וכן במעשה בראשית, אין את העוד סמך. מי בראשית בור אלוקים, עד אשר ברא אלוקים לעשות, אין את העוד סמך. ללמדך שבמוקם נר, במקום שיש נרות, אין שטן ואין מזיק. וזהו שנאמר, כי נר מצווה ותורה אור. ועל ידי נר מצווה ותורה אור, צותם פיו של שטן מלהסתים. אז את זה הוא צותם את הפה של השטן מלקטרג. טוב, נפלא ביותר. יסוד הדברים מופיע בגמרא במסכת סוטה, בדף כ"א, אומרת הגמרא, כי נר מצווה ותורה אור, שהתורה והמצוות מגינות ומצילות את האדם מן היצר הרע. כך אומרת הגמרא במסכת סוטה בסייעתא דשמיא. מה הכוונה למעשה בראשית? לא, אין לך לא במנורה ואין לך לא בזה. מה הכוונה שאין לך במעשה בראשית? הכוונה למדרש רבה שמופיע בבראשית רבו פרשי י"ז. על הפסוק ויסגור בשר תחתנה. אומרים חז"ל, עומר הבכייה ברי דרבידי, מתחילת הספר ועד כאן, מתחילת הספר ועד ויסגור בשר תחתנה, אין את האות סמך. סמך לא מופיע. למה לא מופיע סמך? לומר לך, המקום הראשון שמופיע ויסגור בשר תחתנה. לומר לך, כיוון שנבראה אישה, נברא שטן עמה. כיוון שנברא אישה, נברא איתה השטן. אתם לא צריכים להנהן עם הראש, כי זה לא הפשט הפשוט. מה שאתם עושים ככה עם הראש לא רלוונטי כאן. אני רוצה להסביר למה מתכוונים. את הבעיות האישיות שלכם אל תכניסו לתוך המדרש הזה. אני רוצה להסביר למה מתכוון המדרש בסייעתא דשמיא. המדרש מתכוון לומר דבר אחד. האות סמך זה לא שטן. האות סמך מלמדת שם של מלאך. רק לא רוצים לומר את השם של המלאך, אז לא שקוראים לו בקיצור בשם סמך מם, זה השם שלו, השם שלו המלא זה סמך מם א' למד, זה השם שלו, הכוח של הקדושה שיש בו זה א' למד, והכוח של סמך מם זה הכוח שהוא ביחד מאה, מאה, סמך מם ביחד זה מאה. המלאך הזה שקוראים לו סמך מם א' למד, כתוב בפרק דרב לזר, שהוא המלאך שהיה הכי בכיר בשמיים. היו לו 12 כנפיים, כך כתוב בחז"ל, למרות שכל מלאך יש לו שש כנפיים, בשתיים יחסי פנה, בשתיים יחסי רגלה, בשתיים יופף, הוא יש לו 12 כנפיים. כך כתוב, הוא מה שנקרא, מלאך מאוד מאוד גבוה. אחרי שהוא החטיא את האדם הראשון, קיצצו לו את הכנפיים. טוב, מה שנוגע אלינו? השם שלו הוא סמך מם, אז הסמך מבטא אותו, אנחנו קוראים לו בקצרה בשם שטן. זה השם שלו, שטן. למה שטן? כי השין כידוע לכולם, הוא מתחלף, סין וסמך מתחלפים. מה הכוונה? שעד שלא נבראה האישה, נברא שטן עמה. אומר רבינו הכלי יקר, בפרשת בראשית, אומר הכלי יקר, הקדוש ברוך הוא ברא יצר הרע. הקדוש ברוך הוא ברא כנגד יצר הרע, בראתי לו
תורה תבלין. התורה, אבל אין עדיין תורה. אם אין עדיין תורה, אז איך אדם יכול להתגבר על היצר הרע? אומר הקדוש ברוך הוא, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. האדם לא טוב היות לבדו, אני אעשה לו עזר. זכה עזר, לא זכה כנגדו. מה כתוב כאן? היות והקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אז כל זמן שאין לו אישה שתעזור לו להתגבר על היצרים, הוא לא יכול לתת לו, לא יכול לברוא את האדם, הוא לא יכול לברוא את השטן. אבל ברגע שהוא ברא את האישה שיכולה להיות עזר כנגדו, היות והוא ברא את האישה שיכולה להיות עזר כנגדו, באותו זמן, מה הוא עשה? הוא ברא את השטן. לכן, ברגע שנברא האישה, נברא השטן עמה. מה פירוש הדבר? נברא האישה, אז נברא השטן, כי כרגע מה? יש לו עזר כנגדו, אז העזר כנגדו, הוא עוזר לו. פירוש הדבר, שעד שלא נבראה האישה, לא נברא השטן. פירוש הדבר, האישה היא עוזרת לו. אז למה משתמשים באות סמך? אומר הכלי יקר, האות סמך זה מלשון של ויסגור. היא סוגרת עליו, היא מגינה עליו. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. על פי זה, נוכל להבין גמרא במסכת יבמות, אומרת הגמרא בדף סמך ב', הייתה אחד מרבותינו, קראו לו רב חייא, אומרת הגמרא, אשתו הייתה מקניטה אותו כל הזמן. ולמרות שאשתו הקניטה אותו, היה קונה לה כל הזמן מתנות. שאלו התלמידים שלו, רבי, מה אתה קונה למתנות? היא כל הזמן מרגיזה אותך. מה אמר? דיינו שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות בנינו לתורה. כך מביאה הגמרא, שפעם היו, בזמן הגמרא, היו נשים שהיו מציקות, היום ברוך השם זה נגמר. אבל בזמן הגמרא היו דברים כאלה. אומרת הגמרא, דיינו, אומרת הגמרא, די, שמספיק שמצילות אותנו מן החטא, אומרת הגמרא, ומה מגדלות את ילדינו לתורה. אם ככה, רבותיי, נוכל להבין עוד דבר אחד נפלא. רבותיי, כותב בעל הטורים, בכל שמות השבטים, בכל שמות השבטים, האבות הקדושים, לא תמצא את האות סמך. אברהם, יצחק ויעקב, ו-12 שבטים, חוץ משבט אחד. איזה שבט? יוסף. הוא השבט היחידי שיש בו סמך. אומר רבינו בכי, אומר בעל הטורים, אתה יודע למה? כי יוסף הוא שטן. של מי? של מי? של אינסוף. של אינסוף. כיוון שנולד יוסף, מה אמר יעקב? אני רוצה לשחרר אותי, אני הולך הביתה. למה? כיוון שנולד יוסף, נולד שטנו של עשיו. אמר עכשיו, אני אשחרר אותי, אני יכול לחזור הביתה. יוצא שהאות סמך מבטאת את החלק הזה. אומר רבינו בכי, וכאן מתקשרים למה שדיברנו עד עכשיו. אין סמך במאי סמנוירו. למה? מאי סמנוירו זה תוירו. מה זה תוירו? תוירו בעמל, בהגיעה. למה 4 פעמים? כי העמל הוא העיקר. אומר רבינו בכי, אם בחוקותיי תלכו עד הולך אתכם קוממיות, מאלף ועטף לא תמצא שמה לא סמך ולא פי סופית. אם בחוקותיי תלכו עד הולך אתכם קוממיות, יש לנו 22 אותיות מאלף ועטף, 22 אותיות, לא תמצא שמה לא סמך ולא פי סופית. אותו דבר בפסוק, ויתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ, לא תמצא שמה לא סמך ולא פי סופית. מה זה אומר? כותב רבינו בכי, כותב רבינו בעל הטורים. למה זה? כי סמך ופי, ברגע שיש לך תוירו עם עמל, אין לו שטן, ולא אף, ולא שצף, ולא נגף, ולא נגף. פירוש הדבר, כמו שכתוב בבא רייטב, שאחד שאומר ברכת המזון בכוונה, בכל ברכת המזון אין פי סופית. למה? אחד שאומר ברכת המזון בכוונה, לא שולט בו לא שצף ולא קצף ולא ענף ולא שום דבר. חרון אף משתלק ממנו, כך כותב בהרייטב. אומר לנו הבעל הטורים בפרשת בחוקו ישי, מי אם בחוקותיי תלכו עד קוממיות מאלף ועטף, מה זה אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתוירו. אם עמלים בתורה, אז אין לך לא סמך, אין שטן, ואין לך לא פי, לא חרון אף, אתה מוגן. זה מה שלמדנו כאן. וזה היסוד הגדול של עמלים בתוירו. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל לגשת עוד שלב אחד בעזרת השם, ולחבר את הדברים, ויהיה לנו כאן דבר יפה מאוד בסייעתא דשמיא. רבותיי, מיד לאחר שהתורה מסיימת את עניין המנורה, עוסקת התורה בקדושת הלוויים. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם. וכה תעשה להם את הארם הזה עליהם, איך אתה דביר ותאר על כל בשרם, וחיפשו בגדיהם ויתארו. מה צריך לעשות חוץ מזה? והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני השם, מעד בני ישראל, והיו לעבוד את עבודת השם. טוב, הנושא הזה של הלוויים, הקדשת הלוויים, הוא נושא לשיעור בפני עצמו. אז זה רצון שנזכה פעם לתת שיעור על הלוויים. יש כאן כמה דברים לא מובנים.
עשו ללוויים קרחת אפס אפס. לא השאירו להם שערה אחת על הראש. לא שערות ולא זקן. בן עזרא כותב שפאות כן השאירו. הרבינו בחיי כותב שום דבר. במדרש כתוב שקורח חזר הביתה לאחר שהניפו אותו הלוויים, הוא דפק בדלת, אשתו לא פתחה את הדלת. היא שאלה, מי זה שמה? אמר קורח, הוא אומר, מי? הוא אומר, איפה הזקן שלך? הוא אומר, יצא לחלט. איפה הזקן? אין זקן, היא רואה מהקוקר, מסתכלת בקוקר והאוהל. אין לא זקן, לא פאות, לא שערות, שום דבר. נכנס הביתה, היא זיהתה אותו לפי קול, כך אומרים חז"ל, לפי הקול שלו. אדם, מה קרה לך? הוא אומר, עכשיו עשו ללווים תקלחת, העבירו טר על כל בשרם. הוא אומר, מה? הוא אומר, תראה איך אתה נראה. בוא אני אביא לך מראה, תראה איך אתה נראה. אתה נראה כמו דלעת. ככה אמרה לו, לא פחות, לא דלעת, כנראה אבטיח אם לא היה. נראה כמו דלעת, ככה אמרה לו. מי עשה לך את זה? הוא אומר, משה רבנו. משה רבנו עשה לך קרחת? הוא אומר, כן. עשה, משה רבנו, כנראה הוא אוהב את השערות שלכם. לקח לכם את השערות. אומר לקורח, מה את רוצה? גם משה רבנו עשה קרחת. גם משה רבנו ככה נראה. אין לו שום שערה על הראש. אמר, טוב, לקיים מה שנאמר, תמות נפשי עם פלישתים. טוב. נו, הרבנית קורח זכותה תגן עליה. בקיצור, זה מה שהיה הסיפור עם גברת קורח. מה זה? מה זה התגלחת הזאת? אפס אפס, לא נשאר, לא גבות, לא פאות, לא זקן. מה זה התהליך הזה? כמובן, הדברים צריכים ביור. חוץ מזה מה? הניף אותם תנופה. מוליך או מביא, מעלה ומוריד, מעלה אותם. רבותיי, 22,000 לוויים ביום אחד. כמה 12 שעות עשו לחלק ל-22,000, כמה זה יוצא כל אחד? בבקשה. כמה יש לך? יוצא כמה? שלוש שניות. שלוש שניות לבן אדם, לא? תעשו חשבון. כך יוצא, לא? בלי הפסקה. תעשה בלי הפסקה, 22,000. גם אם תגיד, נגיד אותך מה, מעלה, מוריד, מוליך או מביא, עד ראו דרום. גם מי שיכול לעשות את זה, ויש לו כאלה גדולים פה, כאלה, אל תשכחו, אהרון הכהן היה בן 84. בן 84 הוא היה. אתה יכול, יהודי ב-84 יכול להרים 22,000, אודרו, אתה יכול להרים? אתה מרים בגיל 60, אחרי 10 אתה אומר, הלו, אני יוצא לנופש. מה קרה לך? עוד אחד. מה, ככה, איך יכול להיות דבר כזה? מה נעשה כאן בכל העניין? וקורח סיפר לה את זה. גם עשו לכם קרוסלה? גם קרחת וגם זה, בקיצור, התחילה לעשות חגיגה מכל העניין הזה. טוב, מה מונח כאן, מה זה הענפה הזאת, מה מונח בכל היסוד הזה, זה נושא לשיחה בפני עצמו, עוד בעזרת השם נעסוק בזה. אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא לפני שנתקדם. רבותיי, מה נכנס כאן פרשת הלוויים? מה עושה כאן פרשת הלוויים? גמרת מנוירו, מה עושה כאן פרשת הלוויים? אתה יודע איפה צריך להיות כאן פרשת הלוויים? שגמרת בפרשת שבוע שעבר, פרשת נשוא, אם אתם זוכרים. בפרשת במדבר, הקדוש ברוך אומר למשה רבינו, אתה לא סופר את הלוויים עם עם ישראל, אתה סופר אותם בנפרד, נכון? למה? הלוויים, אתה מונה אותם מבין חודש ומעלה. כמה היו הלוויים? כמה מנו הלוויים מבין חודש ומעלה, כמה הם היו? 22,000, זה המניין של הלוויים, יפה מאוד. בפרשת שבוע שעבר, פרשת נשוא, ספרו את כל אלה שמוכנים ללכת לעבודה מגיל 30 שנה. כמה הם היו? כמה מגיל 30 שנה? 8,580. בני גרשון, קהת ומררי, והיו פקודיהם 8,580. יפה מאוד. גמרת, סיכמת? הלווים 22,000 מגיל חודש, אלה שורים לעבודה מגיל 30 שנה, 8,580 שנה. כאן! כאן, לפני שהתורה כותבת, צו את בני ישראל, וישלחו מן המחנה, כל צרוע וכל זב וכל תמל הנפש, כאן תכתוב. דבר אל הלוויים, ומה תעשה להם, וכל תעשה להם את הערם, אז זה עליהם איך אתה, זהו, כאן זה צריך לבוא, מנית את הלוויים לבד, ספרת מה מוכשרים לעבודה, בבקשה, הכל בסדר גמור. מה אתה מכניס את זה פה, באמצע פרשת בעלו יצחוק? את השאלה הזאת שואל רבנו בחיי, רבנו בחיי מרבותינו הראשונים. אומר רבנו בחיי, אתה יודע למה? כי הפרשה פתחה בכהן. הנושא הראשון בפרשה זה כהן. מה אומרת התורה בתחילת הפרשה? דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות, אהרון הוא כהן. הפרשה הראשונה מדברת על כהן. אחרי כהנים, מה מגיע? לוויים. אז הפרשה השנייה עוסקת בלוויים. מה הפרשה השלישית אחרי לוויים? עוסקת התורה בפסח שני. ויעשו בני ישראל את הפסח. אז מה? כהן, לוי, ישראל. אומר רבינו בחיי, לכן זה הסדר, כהן, לוי, ישראל.
לפי הסדר הזה של כהן לוי ישראל, לכן זה נכנס כאן, שלושת הפרשיות האלה, אחד אחרי השני, עד כאן הדברים שכותב רבינו בחיי. בא השח על התורה, השח על התורה מגור הארי, וכותב פשט אחר. אומר השח, אתה יודע למה זה מופיע פה? מסיבה פשוטה. שואלים חז"ל, למה נשמחה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? קראנו רש"י הראשון לפרשה, למה נשמחה? לפי שחלשה דעתו של אהרון, שלא היה בחנוכת המשבח, לא היה לא הוא ולא שבטו, לא הוא ולא שבט לוי. אמר לקדוש ברוך הוא, תירגע, תירגע. שלך הגדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. שואל השח, יופי, אהרון קיבל תשובה. מה אהרון קיבל תשובה? אתה מדליק את הנרות. אבל מה עם שבטו? מה עם השבט שלו? השבט שלו לא קיבל כלום. לכן מיד לאחר שהוא ניחם את אהרון, שהוא מדליק את המנורה, הוא בא לנחם את הלווים. קח את הלווים מתוך בני ישראל ותיארת אותם. אדרבה, קח את הלווים, תמשוך אותם מבני ישראל ותתאר אותם. אז זה המעלה הבאה שבאה ללמד את מעלת הלווים. עד כאן דברי השח על התורה. בא הספר מגלה עמוקות, כי ישמעו כלשונו כנו, וכותב דברים. את חלקם אני יכול להביא, ואת חלקם קשה להביא. אני רק אומר מה כתוב. כותב המגלה עמוקות. יש לנו 22 אותיות בתורה. 22 אותיות בתורה, כותב המגלה עמוקות, זה גם ה-22 אותיות שבהם נבראו שמיים וארץ. כתוב בצלל, היה יודע לכוון את האותיות שבהם נבראו שמיים וארץ. איך היה סדר הבריאה? מה עובד סדר הבריאה? לפי סדר א'-ב', לא ניכנס כרגע לכל הסיפור הזה, בהרחבה גדולה. אם אתם רוצים, תקראו את המפרשים על הפיוט שנשיר בשבת. כל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים עודו, שם זה לפי סדר האלף-בית. אז השתיים הראשונים זה חמש, יש לך אות וחמש מילים. אל אדון על כל המעשים, יש לך, נכון? אחרי זה יש לך ברוך ומבורך בפי כל נשמה. אחרי זה גודלו וטובו מלא עולם, אחרי זה עובר לארבע. דעת ותבונה סובבים עודו, בהתחלה חמש, ואחרי זה עוברים לארבע. טוב, אז הסדר הזה של האותיות, יש לנו את הסדר. גם ביום חול זה נמצא, אבל ביום חול זה נמצא אחד אחרי השני. לאל, זה מופיע, לאל ברוך, לא, לא כתוב שמה, יש כתוב שמה אחד אחרי השני באלף בית. כתוב, אל ברוך גדול דעה, הכין ופעל, זורה חמה, טוב יצר כבוד לשמו, מאורות נתן סיבות אותו, ושם זה מופיע גם. רק מה, אחד אחרי השני. לא עם הפסקות, רק אחד אחרי השני. זה הסדר שמדברים רבותינו בעניין הזה. רבותיי, בוא נלך ונראה דבר נפלא ביותר. כותב המגלה עמוקות, האדם הראשון בחטא שלו, יש לו שלוש דעות מה הוא אכל בגמרא. למאן דאמר אחד אכל חיטה, למאן דאמר אחד אכל גפן, למאן דאמר אחד אכל תאנה. במדרש מופיע גם, אתרוג. כך מופיע במדרש. הגמרא מביאה שלושה דברים, חיטה, גפן ותאנה. בספרים כתוב שלכן בשבת אנחנו עושים קידוש על יין, ולכן בשבת אנחנו עושים המויצי על לחם, לתקן את שני הדברים. תאנה, אדם הראשון תיקן, למה? כתוב בגמרא בעירובין שהוא התכסה בזרזי תאנה, אסף אותו בשם, הוא תיקן את החלק שלו, הוא ישב 130 שנה בנחל גיחון עם תאנה. החלק הזה שנשאר לנו לתקן זה החלק של חיטה וגפן. כותב המגלה עמוקות, חיטה גימטריה 22. הפגם שפגם אדם הראשון באכילה מחיטה, הוא פגע ב-22 אותיות שהתורה נכתבה בהן. כך הוא כותב. טוב, זה הולך יותר עמוק, יותר כמובן, דברים יותר. הוא כותב שם דברים שאני לא יכול להסביר, אבל בקבלה מדברים על זה בהרחבה. ברגע שהוא חטא בחטא, נפרד ההי מהחטא, מהחיטה. מה נשאר? אם אתה מוציא את ההי מהחיטה, מה נשאר? חטא. אז זה מה שנשאר, הוציא את ההי ונשאר חטא. חטא כידוע לכולם, זה המספר של חטא. כשרוצים לבטא חטא, הוא מופיע בחטא וטט בלי ה', בלי א', אלא חטא. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב בחז"ל שאסור לאכול אגוזים בראש השנה. למה אסור לאכול אגוז? כי אגוז בגימטריה חטא. איפה זה חטא? אגוז זה כמה זה בגימטריה? כמה? 17. אגוז זה בגימטריה 17. נכון? אז איך אתה מגיע ל-18? חטא זה 18, זה חטא, ט' וא', סימן שמה? שחטא זה 17, אז אגוז בגימטריה 17, לכן לא אוכלים. יפה מאוד. רבותיי, הוא אומר שנפרדה ה', נשאר חטא וט', זה החטא, והה' הזאת
משם ידע חמש אותיות סופיות שנקראות בשם מנצפח. זה החמש האותיות הסופיות שמתווספות על 22 האותיות, מחיטה שהוא 22 נהיה 27. טוב, מכאן הוא הולך ומסביר כל מיני דברים בתורת הקבלה, אני לא הולך עכשיו להסביר אותם, אני רק שורה אחת בתוך הדברים של המגלה עמוקות. וסמיך, פרשת בעלויסחו לפרשת נוסוי, למה? למה הוא מזכיר את פרשת בעלויסחו לנוסוי? לפי שחלשה דעתו של אהרון וכו'. וסומך פרשת הלאת הנרות ללקיחת הלוויים, למה משה רבינו, למה התורה הצמיחה את העניין? לא בגלל שזה כהן לוי ישראל, כמו שאומר הרבינו באחיי, ולא בגלל מה שאומר השח, כי בזה הנחמה לשבטו, אומר פשוט מאוד. כי קראנו מקודם שמה שהמנורה יש לה 22 גביעים, ו-22 גביעים מכוונים כנגד מה? כנגד 22 אותיות התורה. לכך שמי לענפת הלוויים, הניף אותם. כמה נביאים הניף אהרון? 22 אלף, זה 22 אלף, וזה 22. שמח את 22 הגביעים. למה? אומר רבינו בחיי, הבאנו אותו בתחילת השיעור, ש-22 גביעים כנגד 22 אותיות התורה. אם זה כנגד 22 אותיות התורה, אז יש לנו בקשה עכשיו עוד 22 אלף הלוויים שהניפו אותם. אם ככה יוצא, אומר לכן, שמח את שניהם, 22. ובעומק הדברים, אומר השיחה בחוקיך, ודע, כי 22 אלף הלוויים שקראת עליהם בפרשת במדבר, מכוונים כנגד 22 אלף מלאכים בפמליה של מעלה. בפמליה של מעלה, שמוקיפים את הקדוש ברוך הוא, 22 אלף מלאכים, שנאמר, רכב אלוקים, ריבותיים, אלפי שינן, ריבותיים זה שתי רבבות, שתי אלפים, רכב אלוקים, ריבותיים, אלפי שינן. הקדוש ברוך הוא, שהוא יורד על הר סיני, ירד עם 22 אלף מלאכים. זה הפמליה שלו. רצה הקדוש ברוך הוא, כמו שיש לו בפמליה של מעלה, 22 אלף מלאכים, רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו בפמליה של מטה, גם כן 22. אז מי זה הפמליה של מטה שלו? מי זה? 22 אלף הלווים, זה פמליה של מטה שלו. אומר רבינו, השיחה בחוקיך, תוכל להבין על פי זה, כמו שיש לך 22 בפמליה של מעלה, יש לך 22 אלף בפמליה של מטה. אם ככה תוכל להבין טוב מאוד. כמו שמה, ה-22 אלף של מעלה מקרינים ללמטה, לשבט לוי, אותו דבר המנורה שיש בה 22 גביעים, היא המכוונת כנגד האור האלוקי שבא ממרום ומשפיע לתוך המנורה. כמו שיש לך בעניין ששבט לוי 22 מול 22 אלף, ה-22 שיש לך בתוך המנורה, 22 גביעים, הוא כנגד האור הגנוז שדיברנו קודם, זה האור הגנוז שנמצא במנורה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. רבותיי, שימו לב, אמרנו שהמנורה מכוונת כנגד מה? חמישה חומשי תורה. פתח דבריך יאיר. פתח דבריך יאיר, מה זה? מה פירוש הדבר? שכל פסוק שמופיע בחמישה חומשי תורה רמוז בתוך המנורה. באה התורה בפרשת השבוע שלנו, אחרי שהתורה אומרת תקדש את הלוויים, אומרת התורה, ואתנה את הלוויים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל, לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד ולכפר על בני ישראל, ולא יהיה נגב בבני ישראל, בגשת בני ישראל אל הקודש. כמה פעמים מופיע בני ישראל בפסוק הזה? כמה? חמש פעמים, כותב רש"י. חמישה פעמים נאמר בני ישראל במקרא זה להורות, להודיע חיבתן, שנכפלו אזכרותיהם במקרא אחד כמניין חמישה חומשי תורה. משבחים אותם כמניין חמישה חומשי תורה. רבותיי, מה זה חמישה חומשי תורה? איך נכתבו חמישה חומשי תורה? במה? ב-22 אותיות. 22 אותיות שנמצאות במה? ב-22 גביעים. ושבט לוי כמה מונה? 22 אלף. אם זה מונה 22 אלף, זה היסוד הגדול שיש לנו פרשת השבוע, שנכתבו חמש פעמים בני ישראל כנגד חמישה חומשי תורה. מה הסוד הזה שיש לך חמישה חומשי תורה כנגד זה? אני אומר את זה ממש ברגע אחד, ואולי צריך להקדיש את זה שיעור בפני עצמו. רבותיי, המילה ישראל, כותב החסד לאברהם ועוד מפרשים, המילה ישראל זה ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות התורה. יש 60 ריבו אותיות התורה, אז כבר הזכרנו שאין 60 ריבו. כמה יש? 304,805. זה מספר האותיות. רק מה? האותיות האלה מורכבות מכל מיני אותיות. שין, כדוע לכולם, מורכבת משלושה בבים. האלף מורכב מבב ושני אלפים. בסך הכל זה 60 ריבו. מה הגדולה?
להודיע לעם ישראל שמה כנגד חמישה חומשי תורה. מה זה חמישה חומשי תורה? פשוט מאוד. יש 60 ריבו מעם ישראל. ב-60 ריבו מעם ישראל, יש לעם ישראל 60 ריבו נשמות. אנחנו אומרים במה? אנחנו אומרים בקורבנות, מי שאומר קורבנות, אומר, ומשמחה ששמחת בו קראת את שמו, ישראל וישורון. מה השמחה הגדולה ששמחת בו קראת את שמו ישראל וישורון? התשובה פשוטה מאוד. ישראל זה יש 60 ריבו אותיות התורה. ישורון יש 60 ריבו נשמות. אז ה-60 ריבו נשמות, כל אות מכוונת כנגד נשמה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה המעלה של עם ישראל? 5 פעמים בני ישראל ללמד אותך שמכוונים כנגד 5 חומשי תורה. אז כל נשמה של יהודי שווה כנגד עוד בספר התורה. זה מה שכתוב כאן. מה זה להודיע חיבתן? כותב רבינו בחיי, בשם המדרש בבאי קורא בו בהתחלה. משל למלך. היה מלך שהיה לו בן, הלך לבית ספר. שאל המלך, הלך ברי לבית הספר? אכל ברי, שתה ברי, ישן ברי, חזר ברי. 5 פעמים הוא שואל, תשאל, הבן שלי אכל, ישן, חזר? מה צריך לחזור כל פעם ברי? ללמד את החיבה, כך הקדוש ברוך הוא חוזר 5 פעמים על בני ישראל, לראות את חיבתן, כותב רבינו בחיי. וכן המשכן וכליו 5 פעמים. תרומו תצא וכיתיסו ויקל קודי, 5 פרשיות להודיע חיבתן של ישראל. יוצא שהכל הקדוש ברוך הוא רוצה להוריע חיבתן כאן. והשאלה למה כאן? מה פתאום הקדוש ברוך הוא כאן רוצה להודיע חיבה של ישראל? אומר המגלה עמוקות, להסמיך 22 אותיות, להסמיך למה? ל-22 אלף מלאכים. 22 אותיות שהתורה נכתבה בהם, שיש בה 60 ריבו אותיות, מכוונה, כל אות מכוונת כנגד כל נשמה של יהודי. אז כל יהודי, הנשמתו חקוקה בתוך התורה הקדושה. אז זה המעלה הגדולה של הלווים. הלווים בא, אומרת התורה, עכשיו אתה התמנית, התעלית להיות לוי, תחשוב את עצמך, אני הלוי, אני הגדול, אני מעל כולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תזלזל באף יהודי. למה? כי כל יהודי יש לו יש לו עוד בספר התורה. וכל יהודי מכוון, הנשמה שלו מכוונת כנגד עוד בתורה. ולכן דווקא כאן, בשעה שעם ישראל נדחה מן העבודה, עד עכשיו היו בחורות היו בעבודה, היו בחורות בעבודה, עכשיו נדחו, אמרו למה? עבדו בעגל. מי עכשיו מתמנה? שבט לוי. אדוני, די שבט לוי תדע. אמנם אתה התמנית ונהיית יותר גדול, אבל תדע לך שהקדוש ברוך הוא מונה 5 פעמים את בני ישראל. 5 מלמד כנגד 5 חומשי תורה. זה המעלה הגדולה. ו5 חומשי תורה נכתבו ב-22 אותיות. 22 אותיות כנגד 22 אלף מלאכי השרת, שמשובים את הקדוש ברוך הוא, ו-22 אלף הלוויים שנמצאים כאן למטה. אם ככה רציתי לומר עוד דבר אחד, ובזה נסיים להיום, אולי בעזרת השם נוכל להמשיך בזה גם בשבוע הבא. בפרשת השבוע יש את הדבר היחיד שנמצא בתורה, אין כמותו בשום מקום. יש לנו נונים הפוכים. נונים הפוכים, מה שנקרא יוצאים סוגריים, מסביב למילה, ויהי בנסוע אהרון, עד שוב השם רבבות אלפי ישראל. ביחד 85 אותיות, הסל הסימניות לפניה ולאחריה, כדי לומר שזה חומש בפני עצמו. החומש בפני עצמו הזה מצריך הרבה מחשבה. אבל נשאיר את זה בצד. מה כתוב כאן? ויהי בנסוע אהרון, ויאמר משה. ויהי בנסוע אהרון, ויאמר משה. מה הוא אמר? קום השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. פסוק מספר 1, אומר רש"י. ויפוצו אויביך המכונסים. האויבים שכולם מכונסים במקום אחד לפגוע בך, ילכו. וינוסו משנאיך, אלה הרודפים אחריך. מי שרודף אחריך, גם הוא יברח. על ידי מה? קום השם. מה קום השם? ויפוצו אויביך וינוסו מפניך מפניך. אתה יודע מתי? ויהי בנסוע אהרון. כשאתה מרומם את אהרון, כשאהרון הוא אצלך חשוב, מה זה אהרון? מה נמצא בתוך אהרון? הלוחות נמצאים בשם, התורה נמצאת שם. מה זה התורה? 22 אותיות שבהן נכתבה התורה. זה 22 גביעים. ברגע שאתה מרומם את התורה, ברגע שהתורה חשובה בעיניך, אתה יודע מה התוצאה? כשאתה מרומם את התורה בנסוע אהרון, אתה יודע מה התוצאה? התוצאה, ויפוצו אויביך וינוסו מפניך מפניך. מה אתה צריך? ובנוחו יאמר שובה השם, מה? רבבות אלפי. כמה זה רבבות אלפי? 22 אלף. מה זה 22 אלף? זה המניין של?
שבט לוי. שבט לוי מנה 22,000. אומר רש"י, מרא במסכת יבמות, אין השראת שכינה פחות מ-22,000. אם ככה, רציתי רק לומר דבר אחד בסייעתא דשמיא. כמובן, לעצמי אני מדבר ולא יותר. רבותיי, 22 אותיות יש בתורה. 22,000 שבט לוי. התורה סימלה ב-22. זה השמל של התורה. נכתבה ב-22 אותיות. 22 גביעים, אומר רבנו בחיה, כנגד 22 אותיות שהתורה נכתבה בהן. יפה. איזה חומש זה? חומש דברים. אלה הדברים אשר דיבר מוישה. זה נפתח ב-22 אותיות. זה מוישה רבינו. מוישה רבינו נותן התורה שבכתב. זה מוישה רבינו. זה הנר המרכזי, פני משה כפני חמה. אז מה נמצא בתוך הארון? הארון זה החלק של מוישה רבינו, זה התורה שבכתב נמצאת שם. רבותיי, המספר שלהם 22 ושבט לוי. שבט לוי הוא השומר את התורה, כמה אנשים יש שם? 22,000 לווים. וכנגדם, בפמליה של מעלה, 22,000. רבותיי, בעוד שבוע, אנחנו 9 חודשים בתוך מלחמה. 9 חודשים בתוך מלחמה. מתי פרצה המלחמה הזאת? אתם יודעים מתי? חבט בחודש תשרי, ביום שמחת תורה. ביום שמחת תורה, היום של שמחת התורה, יום חבט בחודש, שחז"ל הקדושים דורשים על שמחת תורה. נגילה ונשמחה בך. נגילה ונשמחה בך, מה זה בך? בך בחבט אותיות שבתורה. בך בישועתך. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לומד תורה, ישראל אשר בך אתפאר. בחבט אותיות שאתה עוסק בתורה, בזה אתה מתפאר. פירוש הדבר, שכוח התורה הוא הכוח המגן על עם ישראל, זה מה שכתוב כאן. ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. מתי? שאתה מרומם את לומדי התורה. שאתה מרומם את קרנם של לומדי התורה. אתה מייקר את שבט לוי. מה אומר הרמב״ם בסוף הלכות שמיטה? שבט לוי, כל אחד יכול להצטרף לשבט לוי, אומר הרמב״ם. מי? כל מי שקבל על עצמו לשבת ועסוק בתורה, הוא הופך להיות חלק ממה? משבט לוי. רבותיי, כשאתה יודע לייקר את שבט לוי, שהם 22,000, זה המידה שלהם, אתה יודע לייקר את 22 אותיות התורה, אתה יכול לנצח את האויבים. אתה יכול לומר, קומה השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. ואתה רואה שזה לא נגמר, לא מצפון ולא מדרום. אין לא וינוסו אויביך, ולא ינוסו משנאיך מפניך. לא בצפון ולא בדרום. עם כל הכוח, וכל מה שעושים, מגיע אדון ביידן הסנילי, וסוגר לך את משלוחי הנשק. אומר, למה? מה אנחנו נלחמים? מה נלחמים? לא בשבילך? מה שהחמאס יעלה ראש? במה אתה מתרומם? במה אתה חוסם נשק? אלא מה? צריך להתבונן במידה כנגד מידה. אם אתה חוסם תקציבים לבני תורה, ואתה אומר, אני לא אתן לבני תורה תקציבים, אז מה התוצאה? אז אלה גם חוסמים לך את הנשק, במידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו, הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, צריך לשמוע את השפה שלו. אז זה קרה ביום שמחת תורה, בחבט בחודש. מה זה המספר חבט? אומר המגלה עמוקות, חבט זה 22 גביעים שנמצאים במנורה. וסמך להלוויים 22 בשבט לוי. קומה השם ויפוץ אויביך ונוחו יאמר, שובה השם רבבות אלפי ישראל. 22,000 פה, 22 אותיות בתורה, לחבר את שניהם ביחד. ככל שנדע לייקר את לומדי התורה, ככל שנדע להחשיב שאין לך דבר שמגן על עם ישראל יותר מאשר לומדי תורה שעוסקים בתורה. אומרת הגמרא בגיטין דף זין, דום להשם ויתחולל לו. דום להשם, והוא יפיל לך חללים חללים, השכם והערב עליהם בבית המדרש, והם קלים אליהם. ברגע שאתה פוגע בלומדי התורה, אז הם לא קלים אליהם. השבוע הייתי באיזשהו מקום, ניגש אליי מישהו ואמר לי, תשים לב, שבת לפני שבועות, אני לא נכנס לפעולות, שבת לפני שבועות, הצליחו להציל כמדומני 3 חטופים, נכון? 4 חטופים. שבת לפני שבועות, רחמנא ליצלן, שבת שעברה, נהרגו 8 חיילים בתוך רכב אחד, 8 חיילים ברכב אחד. כמובן שאנחנו לא עוסקים בחשבונות שמיים, השם יקום דמם. אבל מה, תשים לב, שבת לפני שבועות שכל לומדי התורה היו בישיבות, היה הברן הכי גדול, 3 ימי הגבלה, כולם למדו, לא פסק פיהם מגרסי. ברוך השם זכו להצלחות. זכו, ברוך השם, סייעתא דשמיא, למעלה מגדר הטבע. ניסים, מעל גבי ניסים, מעל גבי ניסים, מעל גבי ניסים, מעל גבי ניסים, אי אפשר לפור תום קירה בימם. שבת אחרי זה, שכל תלמידי הישיבות חזרו הביתה, חופש היה,
מראש חודש אייר עד השבת הזאת, אף אחד לא חזר הביתה, היו בישיבה, 8 שבועות לא יצאו מהישיבה, חזרו הביתה, לא היה לימודים בישיבות, רחמנא ליצלן, למה? תוירו מגנה ומצלה, יש לך 22 אותיות בתורה, יש לך 22 אלה בשבט לוי, כשהם יושבים ועוסקים בתורה, זה הכוח שמגן. זה נכך נשמחה פרשת והלויסחו, הדלקת המנורה, שמסמלת אותנו את הכוח של עמל ויגיעה, כי במקום שיש תורה, במקום שיש נר מצווה ותורה אור, אין שטן ואין פגרה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לראות באורו של משיח, תזכנו במהרה בימינו, אמן ואמן.